now the day bleeds, it's a nightfall, and you're not here to make me do it all. אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן גרינשוט, והיום זה הסרטון הכי מטורף שעשיתי אי פעם כנראה, כאילו בינתיים, כי יש לי רק 7 סרטונים, אז לא חשוב. היום אני הולך לפגוש את סטרייקון, ואנחנו הולכים לעשות אנחנו שכחתי איך קוראים לי. ואנחנו הולכים לעשות תחרות כישרונות. עכשיו נזכרתי, כן, אוקיי. אנחנו הולכים לעשות תחרות כישרונות. אז אני הולך לקוד שלו, ואנחנו נזמין אנשים ונעשה תחרות כישרונות. בואו נתחיל. רגע, שנייה אחת לפני שמתחילים, רק רציתי לומר תודה רבה על כל העזרה, על ה-63 סאבים עד עכשיו. עוד רגע אנחנו עוקפים את חבר שלי קדנפ. תודה ששמתם סאב, אז עכשיו בואו נתחיל. אוקיי, אז אנחנו הולכים עכשיו ללכת לקוד של סטרייקון. סטרייקון. מוכנים? 3, 4. קוד סטרייקון סטרייקון! מה קורה? שלום לכם ילדים וילדות. סטרייקון, אני זה גרינשוט, שלום. מה שלום. היי סטרייקון. שלום. שלום לכם ילדים וילדות. מי רוצה להתחיל? אוקיי, מון יתחיל. מון ביקש ראשון, אז מון מתחיל. כן, רגע, אני שם מיוט, אוי שיט רגע, כן, רגע, אוקיי, אני שומע רק את סטרייקון ואותך מיוט, אוקיי, כן, מה הכישרון שלך? הכישרון שלי הוא מפחיד אותי. מי זה? אתה! לא להפחיד. מי אתה? לא להפחיד. אומייגאד. שבת מוחי. מה קורה פה? שבת מוחי. לא לי. הוא זרק את הוויאר שלו, אוקיי. בוא נדבר מה קורה פה. רגע. בוא יאללה, בואו. בואו עכשיו או שאני הורג אותו. בואו עכשיו או שאני הורג את שימי. בואו. אוקיי, כולם לשבת בשקט, זה לא משנה אם אתם בשקט או לא, כי שמים עליכם מיוט. יאללה מוני. אוקיי, יאללה מון. הגעתי עם רעיון עוד מקורי. הכישרון שלי זה לעשות ביטבוקסינג וללכת בלי הידיים. אוקיי, יאללה. פוצקי בום בום בום, פוצקי בום בום, פוצקי פוץ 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 פוץ, פוצקי פוץ פוצקי. ועל זה נאמר מעלה זה סיגמה. רד מפה. סטרייקון הפיל אותי. יפה מאוד. 7.5. מי הבא? אני אתן לזה 6.5. אמת, כן, אני 7, אני רוצה להיות אחרון, אוקיי. כן. אוקיי, כן. מה הכישרון שלך? הכישרון שלי אמור להיות בכלל על הרצפה. אז זה בסדר. אז יש לי 2 כישרונות, זה בסדר? כן, זה בסדר. אוקיי. הכישרון השני שלי רק אומר הוא סודי, אוקיי? אז הכישרון הראשון זה לרקוד בוגי דאון. בעריכה אני שם לך מוזיקה של בוגי דאון. אוקיי, אז לפני הכישרון השני שלי, לפני זה אני לא מבין למה בסקין שלך יש את זה.
זה הכישרון השני שלי לרברב אנשים. יו, אוקיי, יפה. איזה אותי! איזה אותי! אותי! מה זה שם? אותי מאוד אותי. חכה, בוא אליי. אתה. הוא בתהליכים. ראית את מה שהוסיפו שם? זה היחיד שרואה את זה. אצלנו. יפה. טרייקון, אני רגע מצלם לך. 7. הכישרון השני הפתיע אותי. הכישרון השני הפתיע אותי, אז אני חושב שאני אתן... מי רוצה עכשיו? 7.5 לזה, כן, 7.5, יפה. מי רוצה עכשיו? אור? אוקיי. ישר מהמקפיא, כך. ישר מהמקפיא. תודה לך, כן. אוקיי, אור, לא, תדבר, לא שומעים אותך? שלום. אוקיי, כן. מה הכישרון שלך? מה הכישרון שלך? הכישרון. יש לי שתי כישרונות. אני שמתי את כל המבויות אז אני לא שומע אותך, בסדר? אוקיי, רגע, כולם להיות בשקט חוץ מאור. יש לי שתי כישרונות. כן. יש לי שתי כישרונות. ומה הם? שתיים. הראשון, לשבור את אביה. אומייגאד. בוא אני אעזור לך. האמת שאני לא יודע איך עושים את זה. אני יודע איך עושים את זה בכלל. הנה אני יודע. כן. אתה פשוט צריך לקחת פטיש ביד שלך ואז... אוקיי, רגע. כן. אני הולך לקחת רגע. אוקיי, כן. אמרתי שיש לי שתי כישרונות, נכון? נכון. הנה הכישרון השני שלי. נחשו מהו. אתה יודע לנגן בגיטרה? לנגן... כן? יפה, טעיתם. And his name is John C. מה קורה פה? הצילום! אוקיי. הוא מקבל 5. סטלי, יורד לי דם. טוב, נשית. אני רוצה עכשיו לעשות. כן. יש לי עוד כישרון. רגע. כישרון שלי. ירוקי. אתה לא תקרא לי ירוקי, תחכו רגע. רגע? אוקיי, ירוק. כן, סטרייקון, מה הכישרון שלך? אוקיי. אז הכישרון שלי זה לרקוד. איו. אני יכול לרקוד ולהסתובב. נתקעתי בחלון שלי, אבל אני נשבע לכם. פאק, נתקעתי את ההקלטה, רגע. אוי. אוקיי, גם לי זה קרה מקודם כששברתי את הוויאר עם הפאק. אוקיי, תקלע לכם. רגע. אוקיי, לא דירגתי את אור מקודם. ירוק. כן. אני יכול להראות לך עוד כישרון? עוד מעט. רגע, אחרי כולם עושים ואז בסדר? רגע. מה נעשה עוד שני? לא. רגע, שנייה אור, לא דירגתי אותך אור. דרג אותי. אני חושב 6 ו3/4. מה? אני יודעת לשחק 6 ב... לא פה. אוקיי. אני שומעת זה לרקוד ולעשות... רק לרקוד. לעשות בוגדה. זה כישרון
ירון עכשיו. רגע, כולם היו? חוץ ממך. לא, אני גם רוצה. יש לי רק... נראה לי שהכישרון שלו זה לעשות פנטומימה. כן. סילמתי לך פנטומימה. אני יכול אוקיי. אתם קוצים את זה. סנטה, רגע, סנטה, אתה מקבל... אתה מקבל 7:45, כן. אוקיי, כן, מה? מה? כי אתה הרבצת לי. היית מקבל פחות, סתם. אל תדאג. איך הוא עושה יותר ממני? אני רזרבתי אותך. צודק. רגע. אני רוקד למות. הצטרפתי. אבל סטרייקון. תקשיב, סטרייקון. אוקיי. אתם אצלי פתאום הפכתם כזה מזוגזגים. שלחתי לך תמונה. מה זה נורא? כן, זה תמיד מזוגזגים. אוקיי, כן, רגע, מה הכישרון שלך? ביוטיוב יש לי 518 מנויים. אני ראיתי אותך, אני ראיתי אותך ביוטיוב. רגע, אני יכולה... מה זה סיגמה? סנטה, מה זה סיגמה? מה זה? what the fuck? יש שדיברנו משהו, לא אני רואה אתכם. אוקיי. ירוק. כן, מה הכישרון? אני יכולה לעבוד את הכישרון סטרייקון. אוקיי. בוא. וגם ככה הרבה אנשים לא יודעים את זה. תגיד להם לראות אותי. כולם, כישרון אחרון. כולם כישרון אחרון. אני מצלם אותך, סטרייקון. כולם, כישרון אחרון. אוקיי, רגע, די, כולם. כן, מה הכישרון? מה אתה הולך לעשות? הכישרון שלי זה לא כישרון, אבל אני הבן אדם הכי טוב על גראונד. הוא לא היה. היי, שוב! מה אני רואה? רגע. מי זה יכול לתפוס אותי 100 שקל? 100 שקל, בוא, אני תימוני אחי. בוי. אחרי זה גם לי יש כישרון אחד. הגוף שלו זז מזוגזג. יש לכולכם כנפיים, מה אני רואה? הוא עושה את זה. יש לכולכם כנפיים. אוקיי. לא תפסתי. תביא את השלום. תפסתי אותך. תפסתי. בוי, אוקיי. כל הכבוד. אין לי מושג איך עשית את זה. אני חושב שאתה זכית. סטרייקון. הם מזוגזגים אצלי. סטרייקון. מזוגזגים אצלי, מה אני רואה? מה אתה חושב? אני חושב שמוני זכה. אין לי מושג. הוא היה, נכון. לך יש כלי. רגע, מה? אתה יכול לשלוח. ויש לי עוד כישרון. מה? להשתגע. אתה יכול לשלוח. אני משלם אותו. דרגו אותו. כל הכבוד. אתה עושה את זה. אני למה אתה נתת לי? למה יש שיניים ומחזיר? אני חושב... למה נתת לי? 8, זה היה מדהים לגמרי. אבל אני יותר טוב מהריזור שלי. חכו, אבל עדיין לא ראיתם מה הכישרון שלי, אוקיי? אבל זה יותר טוב מהריזור שלי. כן, סליחה, כן. אתה מקום שאני רואה. אוקיי, הכישרון שלי, כולם בואו, כולם. איך יש 8%? אני הולך לנגן בחצוצרה, בואו. אני הולך לנגן בחצוצרה, אני לא יודע אם אתם תשמעו את זה חזק או לא, אבל אני אנסה, אוקיי? אתה לא יודע לנגן. אני מנגן אני כן, אני יודע. בואו, אני הולך להביא אותה. חכו. אוקיי, חכו רגע, לא, אני נשבע לכם, זה לא סאונדבורד, תסתכלו אחר כך בערוץ שלי, חכו, אני הולך להביא אותה, אוקיי? אני הולך להביא אותה, רגע. בוז. אתה סקווידוויד, בוז. כל אחד פה מקבל כל אחד מיוחד. על קנסל. אני אשאל לך גם רפורט על קנסל. אני אעשה לך קנסל. מה? קנסל. אבל זה עובר דרכך.
יהיה פתור. אתה מקבל ריפורט? איזה נראות שלך, זה כואב. איפה? אני רואה כותבים לכולם בראש, מה זה? אני רואה כותבים בחצוצרה. כן, חצוצרה? רגע שנייה, זה יצר לי את זה. הוא דרך הטלפון אם זה חצוצרה? לא, אני לא חצוצרה. למה זה יצר לי? שנייה, זה יצר לי? For now the day please, it's a nightfall, and you're not here to make me do it all. אוקיי, אז אני עומד לנגן לכם, כי יש לי נוקיה. אוקיי. דרך הטאבלט הכי גרוע בעולם, אוקיי. מוכנים? מגניב. נוקיה. רגע, אני הולך שנייה לזה לראות אם... אוקיי, מוכנים? אני רואה לא ניגנתי כל כך הרבה זמן, רגע. שנייה, לא ניגנתי כל כך הרבה זמן. תצלם לי. בואו, אני אנגן לכם. תנגן לי. אני אומר לך את הדברים. תקה. תקו רגע. 2.5. שנייה, עדיין לא התחלתי. אוקיי. עושה תקווה, תעשה. מה אתם אומרים? 10 מתוך 10. תשאיר את התיקים אתם. תנגן אתם. אני לא יודעת כל כך הרבה זה די קשה לנגן את זה. אוי לא, זה לא צילם לי, שנייה, זה לא צילם את זה. אני צילמתי אבל, אני צילמתי, גרינשוט, אני צילמתי. אני מנגן לכם עוד משהו. כל מי שפה אתם רוצים לעשות סרטון. אני מצלם גרינשוט. כן. תביאו למנויים. לא, אוקיי. היי! תיחנק. זה סקווידוויד. היי, שחר זוז. איך ההורים שלך לא יודעים נראה לי זה מספיק. אחי, ברם מדבר את זה. זה מצחיק אותי איך שאתה שלו מדבר. זה מספיק. מה אתם אומרים? יפה, אתם אומרים? יפה, נייס, 10 מתוך 10. יאללה, בוא נבחר מה מנצח. כן, ואני יודע לנגן בגיטרה, אני הולך להביא את הגיטרה. לא, אין זמן. איכשהו ידעתי שלי. אני יודע אתה לנגן גרוע. סתם. בוא נבחר. כן, ואני יודע לנגן בגיטרה, אני הולך להביא את הגיטרה. איכשהו ידעתי שלי. אני יודע להגיד את הסיפור בעל פה ולנגן אותו בעל פה. נייס. כן, מי המנצח? סטרייקון, אתה תחליט. זה הקוד שלך, אתה מחליט.
זה כולל אותך, אבל אל תעשה בכוונה את עצמך. אני אתן לך. לא. אוקיי, רגע. לפני שאני בוחר, אני צריך שכולכם תבואו. אני הבן אדם הכי טוב בגרום. תסתכלו כאן, תעמדו כאן. כאן, מאחוריי, כולם מאחוריי. רגע, תראה. תעמדו כאן, רגע, חכו, תעמדו כאן, כולם. שנייה, כולם לעמוד כאן. היי, כן, אוקיי, יואו, what the fuck, אוקיי, סטרייקון, אז מי המנצח? סטרייקון, אתה מחליט. זה תחרות שלך. אני יודע, אבל אתה תחליט. אבל יש לך גול 3, אני לא יכול לסקוט 2. גם לי יש 2, תקעו רגע. כולם היו טובים. כן, כולם היו טובים, אבל ברור שהכי טוב זה היה אני, ברור שאני הייתי הכי טוב. אני הייתי הכי טוב. יש לי פה רובה. ולי יש כוח לגמר. אוקיי, טוב, אני חושב או מון גיטי, בגלל ההליכה. רגע, תראה לי מה השם שלך? או טיפשי ביאר, כי בגלל הריב שלך, כן, טיפשי, או טיפשי ביאר, בגלל הריב שלך. אז טרייקון, אני בחרתי מי השניים הכי טובים, אתה תגיד מי מביניהם ניצח. למה זה הפוך? או מון או טיפשי. לא. תגדגדם. מה? ייי! כל הכבוד לכם. אמרתי מון אוקיי, אז תודה רבה שצפיתם, מקווה שנהנתם. אם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטונים עם סטרייקון, תגידו, ואולי הוא יסכים, אולי לא, אני לא יודע. טוב, אז ביי.